הרבה זמן לא דיברנו והרבה זמן לא הייתי בקשר איתכם, במיוחד אחרי מה שקרה לנו בשביעי לאוקטובר. וזה הזכיר לי הרבה דברים על איך הייתי לפני השביעי באוקטובר. איך הייתי לפני השביעי באוקטובר? רציתי שכולם יאמינו בתורה ובהשם כמו שאני מאמינה. רציתי שכולם ישמרו שבת ושכולם ישמרו כשרות ושכולם יהיו כמוני. אני ובעלי יש לנו את הצחוק הזה שכשהוא אוכל משהו וזה מאוד טעים, אז אני גם צריכה לטעום את זה ולהיות את אותו חוויה שיש לו. אז הוא היה תמיד אומר, be like me, תהי כמוני. אבל כמובן, כולנו יש את הייחודיות שלנו, וכולנו חווים את החוויות שלנו לפי העיניים שלנו, לפי הפרספקטיבה שלנו. ועכשיו, אחרי השבעה לאוקטובר וכבר 80 יום של מלחמה, וכל אחד חווה את השם בצורה אחרת. וכן, אני מצטערת להתוודות בזה שהיה קשה לי לראות אנשים עם עגילים ועם קעקועים, אבל היום את השיפוטיות הזאת צריך לשים בחוץ, ולא להביא את זה למקום של אמונה, למקום של אמונה של השם יתברך, כי כל אחד ואחד מאיתנו יש לו את הדרך איך לבוא לבורא ואיך להתקשר אליו. וזה בדיוק מה שהשם רוצה. השם רוצה שכל אחד יביא את האור שלו מאיפה שהוא נמצא, כי הוא פשוט פשט את כולנו לעצם, לעצמיות של עם ישראל. העצמיות של עם ישראל זה מאיפה שאתה נמצא ואיפה שאת נמצאת, ומשם האור שלך צריך לבוא ולהביא את האור הזה לעם ישראל, לכל העולם, לכל היקום, כדי שהמקום שלנו, היקום שלנו יבוא לתיקונו. וזה בדיוק מה שהשם רוצה. אז קודם כל סליחה על השיפוטיות שלי, ושנית, כן, אני מצפה להכיר כל אחד ואחד מכם, ולראות את האור שלכם, ולראות את האור שלכם שמביא את התיקון. ובעזרת השם, האור הזה יביא את התיקון, את משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן. אוהבת אתכם.